פרופסור אריה נאור, חברת הכנסת ענת ברקו, חבר הכנסת אברהם נגוסה, ראש עיריית ירושלים ניר ברקת, חבר הנהלת ההסתדרות הציונית העולמית יעקב חגואל, סגן יושב ראש הסוכנות היהודית דוד בריקסטון, יושב ראש מכון ז'בוטינסקי יוסי אחימאיר, ראש ההנהגה העולמית של תנועת ביתר מרים מאיר, יושב ראש ברית חיילי האצ"ל יאיר אסיסקוביץ', חברי מסדר ז'בוטינסקי, חניכי תנועת הנוער ביתר, יקיריי בני משפחת ז'בוטינסקי על דורותיה, חיילים, מפקדים, קהל נכבד. אנחנו בירושלים וליבנו בהלווייתם של בני משפחת סלומון במודיעין. ראינו בליל שבת מחזה קורע לב של טרור אכזרי, פרי שנאה תהומית חסרת רסן ליהודים. זה 100 שנים שאנו מתמודדים עם הטרור הרצחני ויכולים לו. הכאב עמוק, אבל שורשינו בארץ עמוקים יותר. הטרור לעולם לא ניצח אותנו, הטרור לעולם לא ינצח אותנו. נמשיך לחזק את מדינתנו, נמשיך לבנות את ארצנו. במאבק הזה נגד הטרור, ז'בוטינסקי עמד בראש חיל החלוץ. בפרעות 1920 הוא ארגן הגנה עצמית על יהודים בירושלים. אני מזכיר, 1920, הרבה לפני שטחים, התנחלויות ושאר התירוצים שמביאים להתנגדות לקוממיות הציונית פה בארצנו, בגבולות כלשהם, הרבה לפני שהייתה מדינת ישראל. אבל עוד קודם כל הפרעות, עוד קודם הפרעות של 1920, ז'בוטינסקי הקים את ההגנה העצמית באודסה, ובשנות מלחמת העולם הראשונה את הגדודים העבריים במסגרת הצבא הבריטי. והוא עשה את כל זה תוך כדי יצירה תרבותית ענפה של שפה, של ספרות, של תרבות יהודית ותרבות כלל עולמית. כתביו של ז'בוטינסקי נמצאים בספרייתי, אני קורא בהם לעיתים תכופות, כל פעם אני מתרשם מחדש מהמקוריות, מהרעננות הפוריה, מהרלוונטיות. ובמשרדי נמצאת גם חרב שהייתה שייכת לז'בוטינסקי. על פי מה שסופר לי, היא נלקחה ממנו ב-1920, כשנעצר על ידי הפריטים בשל פעילותו להגנת היהודים. אני כבר מתחייב שאמסור את החרב הזאת למכון ז'בוטינסקי המתחדש. כי ז'בוטינסקי ידע דבר אחד: בלי רוח אין כוח, ובלי כוח אין קיום. השילוב בין ספרא וסייפא הוא תמצית דרכו של ז'בוטינסקי, לא כחזון מופשט, לא כסיסמה בעלמא, אלא כאמת מעשית שלמה שמביאה לגאולת העם בארצו. הוא ראה בשני אלה, הסייף והספר, את אבני היסוד לקיומנו הריבוני, שרק הוא ייתן את המענה לסכנות האורבות לנו. קודם כל הוא זיהה את הסכנה לעמנו מן הנחשול האנטישמי הגואה. כבר ב-1918 ז'בוטינסקי סיפק תחזית מצמררת בדייקנותה. הנה מה שהוא כתב: האם התפרצויות השנאה, השטנה הגזעית, לא עתידות להסתיים בטבח המוני של 6 מיליון יהודים? כעבור שני עשורים, ב-1938 בוורשה, הוא דחק בשומיו להימלט מהר הגעש שעומד להתפרץ. רק מעטים שמעו לו, מיליוני אחרים בפולין וברחבי אירופה נידונו לכליה. האנטישמיות המיטה אסון נורא על העם היהודי, על האנושות כולה, וזהו לקח שתקף עד ימינו.
אם הנגיף הזה מתפשט, אין מי שנותר חסין. כשביקרתי באירופה בשבוע שעבר, התרשמתי שמנהיגים ביבשת מקיימים בעניין זה חשבון נפש היסטורי נוקב. כך עשה הנשיא צרפת מקרון, שלקח אחריות על מעשה ארצו בשואה, בטקס מאוד מרגש שקיימנו לציון 75 שנים לשילוח יהודי פריז למחנות ההשמדה. ראש ממשלת הונגריה אורבן נהג באופן דומה והכיר בחטאים של השלטון ההונגרי ובחלקו בהשמדת יהודי מדינתו. ז'בוטינסקי הבין בשלב מוקדם בחייו שהנחשול האנטישמי מאיים עלינו, שעתידנו יובטח רק בציון ורק באמצעות צבא עברי. עם פרוץ מלחמת העולם השנייה הוא הגיע לאמריקה כדי לעורר את דעת הקהל למצוקת היהודים, ולא פחות חשוב מכך, כדי להקים כוח צבא יהודי. אבי, פרופסור בן ציון נתניהו, זיכרונו לברכה, נסע ללונדון קודם לכן כדי לשכנע אותו להעביר את פעילותו המדינית לארצות הברית, ובהגיעם שם לרכז את מאמצי ההסברה של ז'בוטינסקי ותנועתו בהקמת הכוח הצבאי. אבי היה גם מנוסי ארונו של ז'בוטינסקי אחר מותו הפתאומי והמכאיב. אבל החזון לא נמוג במות המנהיג. להפך, מבחינות רבות הוא התחזק. צבא עברי קם, הלפיד שאחזו במו ידיהם לוחמי המחתרות ולוחמי הבריגדה, נמסר ללוחמי צה"ל ולכל זרועות הביטחון שמגינים עלינו היום. אנו מבטיחים את התעצמותנו לשנים רבות קדימה אל מול הסכנות במזרח התיכון שחורצות את דינם של החלשים להשמדה. העוצמה מאפשרת לנו לשלוט בגורלנו, לעמוד בפרץ בפני תוקפנות וליצור בריתות עם מרבית מדינות העולם. כל זה עולה בקנה אחד עם עיקרי תורתו של ז'בוטינסקי, טיפוח מתמיד של הכוח ובמקביל השקעה בלתי פוסקת בבניין הרוח. הרוח הזאת מתבטאת בין היתר במפעל החשוב של אנשי מכון ז'בוטינסקי שמוציאים את כתביו במהדורה מחודשת. לאחרונה ביקרו אצלי ראשי המכון ומסרו לי את הכרך שעוסק ביחסו של ז'בוטינסקי ללשון העברית, לחינוך, לתרבות. ז'בוטינסקי ייחס ללימוד הלשון העברית תפקיד מפתח בתחייה הלאומית, כשפת עמל ועבודה, שפת ערעור ומחשבה, שפת מזמור ושירה. והרי הוא היה משורר גדול, שמענו את אחד משיריו המופלאים, שיר ביתר, אבל הוא לא ייחד את זה רק לנושאים יהודיים, הוא גם השתמש בזה לתרגום, ונדמה לי שבחלק משיריו, למשל באנבלי, הוא מתעלה על המקור. כיוון שאני קורא אנגלית לא רע, אני יכול להגיד לכם שזו תחרות קשה בין התרגום הנפלא של ז'בוטינסקי למילים של המשורר האמריקני. היום בישיבת הממשלה החלטנו על הקמתו של מרכז מבקרים חדש במכון ז'בוטינסקי בתל אביב. מורשתו חובקת קול, פשוט חובקת את הקול. תוצג שם לרווה והיא תעשה נגישה לחוגים רחבים. שיעור קומתו של ז'בוטינסקי הולך וגדל עם השנים. רעיונותיו הלאומיים מטפסים לגבהים והם הופכים לנחלת הכלל. מתורתו אנו דולים מים חיים ושואבים עוז בשליחותנו להבטיח את עתיד האומה. יהי זכרו של זאב ז'בוטינסקי, איש הספרא והסייפא ומאור ציוני ענק, ברוך לעולמי עד. תחה ברחוב ליד חברך.